שלום לכם ושלום לכל מי שמנוי ברשום לערוץ שלי. לכאן. אז ההתוועדות היום זה התוועדות הכנה לכ"ח סיוון. ומה בעצם קרה בכ"ח סיוון? בכ"ח סיוון הרבי והרבנית הגיעו לאמריקה, לארצות הברית. ובעצם בעצם התאריך הזה, כ"ח סיוון, שזה גם הכוח של החודש, הכוח של סיוון. והכוח של שבועות. ובעצם של כל החודש. זה התאריך הזה, כ"ח סיוון. ומכ"ח סיוון עוברים לג' תמוז. ההתוועדות הזאת ההתוועדויות אחרי זה בעזרת השם, זה התוועדויות הכנה לג' תמוז. ובעצם בג' תמוז, אז בעצם בג' תמוז, אז בג' תמוז הרבי נעלם מעינינו. אנחנו הפסקנו לראות אותו בגשמיות. אבל זה לא אומר שחס ושלום הרבי לא איתנו. גם 26 שנים אחרי זה הרבי עדיין איתנו. כמו שכתוב בגמרא על יעקב אבינו, כתוב שהוא מת, אז שואלים שם בגמרא, כותבים ששפדו אותו וחנתו אותו וקברו אותו, אז איך הוא לא מת? אז אומרים, מה זה רוב החיים? אף הוא בוחיים. אותו דבר כאן. אנחנו הזרע של הרבי. אנחנו ממשיכים כל מה שהרבי התחיל. ונחזור להתחלה. התאריך הזה שיהיה היום בלילה זה כ"ח סיוון, כמו שאמרנו.
וכמו שאמרנו שבתאריך הזה הרבי הגיע לארצות הברית ולפני שהרבי הגיע אז הרבי הריינס הגיע חמיב של הרבי הגיע לפני הרבי הרבי הריינס הגיע בטט אדר בית תפסין והרבי הגיע בכפחת ניסן בכפחת סיוון תפסין אלף אז שנה אחרי שהרבי הקודם הגיע, גם הרבי הגיע ובין שם התאריך הזה זה יום חג בשביל לא רק בשביל חב"ד, אלא בשביל כולם. למה? כי הרבי הוא לא רק הרבי של חב"ד. הרבי מלובביץ' הוא הרבי של כולם. ותאריך הזה חג לא רק בשביל חב"ד, אלא זה חג בשביל כל היהדות בעצם. למה? כי לפני שהרבי והרבי הריין שגיעו לאמריקה אז אף אחד לא ידע כלום על היד והיום יש באמריקה כל מיני חסידויות קצת מאוד חשוב ואת כל העניין הזה הרבי התחיל ביחד עם הרבי הריין שהרבי הריין הגיע לארצות הברית אז הוא הגיע ואז הרי כל האנשים שהיו באמריקה, רובם, הם גם הגיעו מרוסיה, ושמה ולמה הם היו צריכים מנשירות נפש כדי להפיץ את היהדות. אבל מתי שהם הגיעו לאמריקה, לארץ החופש והדרור והתקוות וכל הדברים האלו, אז הם לא יודעת. עד שהגיע הרבי הריין. חמיב של הרבי. והוא בעצם אמר
גם באמריקה אפשר להתנתק מהתורה והמצוות. גם אמריקה אינה שונה. זה מה שאומר. ואני חושב שזה נכון לגמרי תמות. שכמו שאמרנו, שבגימל תמות הרבים נעלם מעינינו, אבל זה לא אומר שהפסקנו לראות אותו. אף על פי שהרבי, על פי שאנחנו בתור אנשים גשמיים לא רואים את הרבי, זה גם רצה הרבי לא איתנו. בכל זאת, אחרי 25 שנים ועוד מעט זה כבר יהיה 26 שנים. אז אחרי 26 שנים אנחנו לא רואים את הרבי ברשמיות. אז אנחנו צריכים לפעול לעשות כל מיני דברים כדי לזמד את הגאולה. ונגמור את ההתוועדות בתקווה שעוד אנשי בסדות נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי ועם כל הצדיקים ועם הרב מרדכי אליהו. לפני כמה ימים היה את ההילולה שלו. אז בתקווה שנזכה להתוועד עם הרבי בבית המקדש. לכן, חנדרן.